חברים, תקשיבו טוב. אחד הדברים שאני ככה מנסה לעזור לקהל שלי להשיג בחיים, אחד הדברים העיקריים, אם לא העיקרי, הוא מצב של עושר קבוע או תמידי. עכשיו, הרבה אנשים בנושא הזה הם מגיעים לאיזשהו מצב של מבוי סתום כזה עם עצמם ופחד ממצב של שעמום. הם שואלים את עצמם, רגע, אם יהיה לי כל הזמן צמח, אם אני אהיה כל הזמן מאושר, כל הזמן יהיה לי טוב, אני מפחד מאוד שישעמם לי, שאני ארגיש תחושת מוות כזאת, אני ארגיש תחושה של חוסר טעם, זה עלול להיות שעמום מוות. אז התשובה שלי לדבר הזה היא שבמצב של עושר מוחלט וקבוע אין מקום לשום תחושה רעה. זה אקסיומה. כך שגם לא לשעמום.